לא רק העוני נהדר משיח הבחירות, אלא גם משבר האקלים ואי העמידה ביעדים שהממשלה התחייבה אליהם. כדי להתמודד עם משבר האקלים, כיפת ברזל לא תעזור, אלא דווקא שיתופי פעולה עם המדינות השכנות בנושאים כמו מים, אנרגיה, זיהום וכדומה. תנועת עומדים ביחד קיימה יום עיון שיציג את משבר האקלים כמשבר פוליטי, הקשור לשיטה הכלכלית והפגיעה המיידית, שוב, בעניים. תראו, אני חושב שישראל היא המדינה היחידה שלא עשתה קמפיין ממשלתי בנושא האקלים, משבר האקלים, כן? אני מכיר קמפיינים שונים שנעשו בצרפת, גרמניה, וכו' וכו', שהמדינה שמה משאבים כדי שהדיסקט יתחלף אצל הציבור. בישראל נאדה, שום דבר כזה. רוב האנשים בכלל לא מודעים שאנחנו חיים במשבר. עכשיו תגידו לי, איך אפשר להגיע למצב שבו יש דברים כל כך דרמטיים שיודעים אותם, האמת, משנות ה-50, ובכל זאת, רוב הציבור לא יודע אותם. אז לכן הדרישה הראשונה היא מהממשלות, קודם כל מהממשלות, אבל גם מכל אחד מאיתנו, זה תאמרו את האמת ותכירו את האמת ותלמדו את האמת. דבר שני, זה שתפעלו עכשיו, לא בעתיד, אין לנו זמן בכלל, צריך עכשיו לעשות את הטרנספורמציה. והדרישה השלישית היא, תחשבו מחדש על המנגנונים הדמוקרטיים. המערכת הפוליטית הנוכחית הוכיחה שהיא לא מסוגלת לייצר את השינוי הגדול שצריך. את הפאנל המלא תוכלו לראות באתר הטלוויזיה החברתית.